שלושה עימותים ניהלו מיט רומני וברק אובמה כדי לשכנע את האמריקנים כי אחד מהם הוא המתאים להיות הנשיא של ארצות הברית. אחרי שלושה עימותים, הפרשנים חלוקים, מי ניצח, מי הפסיד. לנו יש פרשן משלנו, דוקטור יניב זייד נמצא כאן כדי לנסות ולהסביר לנו מי שכנע אותו יותר ומי אנחנו צריכים להאמין יותר. שלום לך יניב. שלום. אז מה, אז שלושה עימותים, בראשון אומרים הקומיקאים האמריקנים, אובמה לא בדיוק הופיע, בשני ובשלישי הוא כן הופיע, אז היו שני עימותים למעשה. האם העימות האחרון באמת הכריע את הכף לטובת הנשיא המכהן? תראה, אנחנו קודם כל כרגע עדיין במצב של טקו. אני חושב דווקא רומני תרגם את הניצחון שלו בעימות הראשון לסקרים, כי לפני העימות הראשון אובמה הוביל בפער גדול. אני אגב ישבתי פה לפני חודשיים באולפן, כשהמצב היה הפרש גדול לטובת אובמה, ואמרתי שום דבר עוד לא סגור, ויש פה מצב של טקו. זה הרבה יותר צמוד ממה שחושבים. באמת רומני בדיבייט הראשון ניצח ומינף את זה לטובתו. אובמה ניצח בקטן בדיבייט השני והשלישי, וכרגע הסקרים לא מראים עדיין שינוי משמעותי. עכשיו תגיד לי, מה זה מבחינה אמפירית? מהי הנקודה שבה אדם נורמטיבי פותח טלוויזיה, או ציבור שלם למעשה, והוא אומר, ראיתי אותו באיזשהו עימות, וזה משכנע אותי לשנות את דעתי. מהי הנקודה הזאת? אוקיי, קודם כל אנחנו צריכים להבין את הלך הרוח בארצות הברית. מדובר בתחרות השכנוע הגדולה בעולם. יש להם רייטינג מטורף. בדיבייט הראשון היו 40 מיליון אמריקאים צופים, בדיבייט השני 60 מיליון. אתמול בלילה, אני אגב קמתי לראות את זה בבוקר, לפנות בוקר שעון ישראל, צפו כמעט 80 מיליון אמריקאים. זה פשוט רייטינג מטורף. זה בשעות השיא, בשעות הפריים טיים שלהם, בשלושת הערוצים המרכזיים, כמעט כל אמריקאי צופה. זה חלק מהתרבות הפוליטית. עכשיו, זה רק שבוע לפני הבחירות, זאת אומרת, ברגע המאני טיים שהבוחרים באמת צריכים להחליט האם לבחור או לא. יש להם הזדמנות לראות את המועמדים. אני אגב מקנה בהם, כי יש הזדמנות לאובמה, זאת אומרת, אובמה הוא נשיא מכהן, ועדיין הוא צריך להזיע ולהתאמץ ולשכנע ולהסביר מה הוא עושה. אבל יניב, זה השואו או התוכן? מה שם מוביל בעימותים הללו? זה גם וגם, זה גם וגם. יש פה בעצם חצי אחוז, יש בשפה מקצית, קוראים לזה מטר ומנר. מטר זה מה אתה אומר, מה התכנים, מה המסרים, ומנר זה איך אתה אומר את זה. האמריקאי הממוצע מושפע גם וגם. כמובן שכל אחד מושפע מהנושאים הקרובים לליבו. אתמול היה, אגב, הדיבייט השלישי בנושא של יחסי חוץ, שזה הדבר שהכי פחות מעניין את האמריקאים, בטח בתקופה של כלכלה גרועה כמו שלהם עכשיו. אבל השקיעו בזה הרבה מאוד זמן בעימותים. ועדיין, בגלל התיקו, שזה אגב התיקו, המרוץ הכי צמוד בעשרות שנים האחרונות לנשיאות ארצות הברית, הרבה מאוד אמריקאים צפו, אפילו יותר מהדיבייטים הקודמים, כי זה מעניין אותם לראות. אז בוא ניקח רגע הצידה את אובמה ואת רומני. נקודות החוזק והחולשה של שניהם? תראה, אובמה בדיבייט השני והשלישי הסתכל לרומני בעיניים, היה מאוד חד, היה מאוד שנון, היה ידע לתקוף את רומני ולצטט אותו על המשפטים שרומני אמר במקרים קודמים, שהוא כרגע סותר את עצמו בדיבייט. דווקא אובמה הלך פה הרבה על היותו נשיא מכהן ודיבר על דברים שהוא עשה והזכיר דברים שהוא עשה, ויש לו את האוטוריטה הזאת. רומני מצד שני דיבר הרבה על מה שנקרא סוג של הפחדה, של עד עכשיו היום אנחנו במצב יותר גרוע מאשר לפני 4 שנים, אם אנחנו ניקח עוד 4 שנים של אובמה, יהיה הרבה יותר גרוע, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה מדינית ויחסי חוץ. וכשאתה מסתכל כסתם, מן הצד, מי שכנע אותך יותר אישית, אותך? תראה, באופן אישי אני חושב שאני אומר שסך הכל היה טקו בשלושת הדיבייטים, אני חושב שכל אחד עקץ את השני במקומות הנכונים. הדיבייט הראשון, אובמה פשוט היה זכוח מדי, אז הוא ככה לא ספר כוח את רומני, הוא גם לא הסתכל לו בעיניים, הוא הסתכל כל מיני הדפים, וזה נתפס כשחצנות וכהתנשאות. אז בדיבייט הראשון אין ספק שרומני ניצח, אני חושב שבשני הדיבייטים האחרים, אני כפרשן, כמומחה, נותן איזה סוג של טקו, כי כל אחד במקומות החזקות שלו עשה את מה שהוא היה צריך לעשות. אוקיי, אז נותרו עוד כמה שבועות, פחות משבועיים, עד שהאמריקאים ילכו לקלפיות, אין יותר עימותים, זאת אומרת, המשחק הזה נגמר. איך לא מקלקלים את ההישג? מה שצריך לעשות, קודם כל, מה שעכשיו הם עושים, זה בעצם מזיעים והולכים בעיקר במדינות המתנדדות, המדינות שבהם לא ברור מי ינצח, והם אלה שחלו אותה. פלורידה, אוהיו וכו'. פלורידה, בדיוק, אז הם הולכים ומופיעים, אובמה כמעט לא יהיה בבית הלבן בשבועיים הקרובים, הולך ורץ ממקום למקום. כדי לא לקלקל, לא להסתבך בפליטות פה מיותרות, לא לתקוף את הצד השני סתם בצורה, לא להגיד עובדות לא נכונות או נתונים לא נכונים. אתה בעצם מוכר את עצמך, זאת הנקודה הראשונה שבעצם אתה מתחיל למכור רק את עצמך בתור מועמד. נכון, למכור את עצמך, למכור את החוזק שלך. אובמה יש לו את היתרון נשיא מכהן, כי הוא בא בכל זאת סוג של אוטוריטה. רומני יש לו את היתרון שהוא הדבר החדש, הוא גם יכול לרקוד לאמריקאים על המצב הכלכלי הגרוע, ולהגיד להם, אם המצב שלכם היום פחות טוב מאשר לפני 4 שנים, תצביעו לי. אוקיי, לסיכום, יניב, דעתך המקצועית, קיימנו כאן דיון ממש לפני שהתיישבת בכיסא, בפאנל הקודם, על הצורך לקיים עימות כזה במדינת ישראל. השאלה היא, האם במדינה שאין בה שני מועמדים, אלא יש הרבה מאוד מפלגות, זה ניתן לביצוע, והאם יש לו אורך בכלל לדעתך?
אז קודם כל בהחלט, אני גם בבחירות הקודמות, אני הייתי מאלה שקראו לקיים דיבייט וגם כתבתי על זה לא מעט. אני חושב שזה חלק מהמשחק הפוליטי. אני מקנה באמריקאים, קודם כל כי יש אחוזי צפייה מטורפים ורואים שהציבור רוצה את זה. אבל כשיש לך שישה או שמונה אנשים על הבמה, אז גם, גם בבחירות יש עימותים גם בתוך המפלגה הדמוקרטית או הרפובליקנית, גם רום להתמודד בדיבייטים, בסדרת okay. דיבייטים עם עוד 3-4-5 אנשים, כדי להיות יושב ראש המודע, הרפובליקנים. לא נבהל מהכמות, אתה אומר. ברק ואת נתניהו, שהיו יכולים לקיים דיבייט משולש. היה לנו כבר דיבייט משולש, מאז 99 לא היה פה דיבייט. אני חושב שזה נכון. הגיע הזמן שהפוליטיקאים ידברו אלינו ישירות. אגב, המומחים אומרים שראש ממשלה מכהן, אסור לו בשום פנים ואופן להגיע לאימות כזה. תראה, רק, יש לו רק מה להפסיד, נכון. כי מישהו רודף אחריו ויש לו יתרון, כי הוא יכול רק לתפוס אותו בפליטות פה או משהו דומה. דוקטור יניב זייד, תודה רבה לך. תודה רבה.